הברווזים, סיפורי הברווזים לא מסתיימים. זה הדינוזאור האחרון בא אלינו מעולם קדמון. שלום שי זוריצר והסנופקינים. מה שלומכם? חשבנו שנפתיע, נעשה מין כזה זום אאוט כזה, ואז תראו את ליאור לחמי ותתמר גילת, ותהיה הפתעה גדולה, אבל יש לכם את כל הפריים ואת הכלבים שנופחים ברקע, ווואלה, איזה כיף. משפט על הסנופקינים, מי רוצה להגיד? ליאור? שנייה, אני מוציא אותם רגע החוצה. בסדר, אז משפט על הסנופקינים, תגידו, ליאור, מי רוצה? ליאור. אהלן, מה קורה? שלום. שלום, שלום. מה זה סנופקינים? ספר לנו. וואי, לא ידעתי שאנחנו חלק מהפאנל, אנחנו פה רק על תקן הגנים, אבל כאילו... אז אני רוצה אני אגיד? סתם, אנחנו בעצם אנחנו מנגנים קאברים למה שקורה פה הערב, כאילו לפתיחים, יש לנו מופע משלנו, אנחנו עובדים גם על אלבום, שאנחנו מקווים שיראה אור בעשור הקרוב, אנחנו יודעים שיש הרבה אנשים שמחכים לו, מערכים גם כל מיני זמרים ששרים פתיחים, ססי קשת, חני נחמיאס, תומר שרון, גני תמיר, נכון. מקווים גם עוד כמה חבר'ה שיש לנו בשבוע להביא זה, יכול להיות גם כמה חבר'ה שמשתתפים פה, אנחנו רואים, יש לנו איזשהו ויז'ן כזה לעשות משהו... כן, משהו גדול. זה מגניב, הייתי בהופעה שלכם עם אלי גורנשטיין, בתל אביב. נכון. טוב, אז נתחיל, אנחנו פה מארחים גם את הסנופקינים, אבל שי זורניצר, שהוא גם זמר וגם יש דיבור, והיית בזום אצלנו בחתולים הסמוראים, שדיברנו על גם על זורו ושעשית את חיה באקסמן ותום סויר מתום סויר. כן, כשגיליתי שעשיתי המון דברים ששכחתי פשוט. ששכחת, דונותלו מצווה נינג'ה וזריז עם החתולים הסמוראים ומיגל מהדרך לאלדורדו, שזה החיבור שלך גם בין השאר לגיורה, עם עוד חיבורים. אנחנו נפתח באגדות ברווזים, רק נספר שיש לזה שני ביצועים, ביצוע של אילן ליבוביץ' וביצוע שלך. ניסיתי להבין למה יש שניים לאותו דבר, אז ניר בסן, האיש באגדה, אמר לי שהביצוע הראשון היה בכלל בקלטת וידאו, שזה אתה הקלטה, כשהתחילו את הסדרה לקחו את הגרסה שלך, אחרי זה שלושה פרקים, משום מה שפרירה אמרה אני מקליטה מחדש את הפתיח, ולקחה את אילן, אני לא יודע למה, אבל זה כנראה מה שקרה. כנראה שהיה יותר טוב. יש מצב. מילים, לא כתוב בסוף הפרק מי זה, אבל שוב, כנראה ב-99% שפרירה זכאי, אז בואו נפתח באגדות ברווזים, אוצר המנורה עבודה, אני חושב, אני צודק, או אגדות ברווזים לי אוצר המנורה עבודה? גיא? לי, מה שאמרת זה היה סרט. אז זה אגדות ברווזים, בכבוד. יאללה, אוקיי. החיים הם שערה כאן בתל ברווז, מטוסים בהמראה, הכל נושא הזז, מפענחים כל פשע, לוחמים ברשע, הברווזים. מדמורי הברווזים לא מסתיימים, ואין צורך להגזים, הם מרתקים. גם כשסכנה להם עורבת רוח שערה עזה נושבת, מה עושים? אז מצטרפים לברווזים. כל יום יש הרפתקאות של ברווזים, ניצחונות של גיבורים שמייזים, את הנוכלים הם מרגיזים הברווזים. תודה רבה, מקסים. תודה גם לסנופקינים שמלווים אותנו פה. זיכרון מסוים מהשיר הזה, עם שפרירה, הקלטה, זה היה לזמן דיסני, לתוכנית. מה, יש לך איזה זיכרון? האמת היא שלא. כששמעתי את זה, כששלחת את זה אליי, ושמעתי את כל הרישים האלה שם, זה, כאילו פתאום נזכרתי את זה, שרנו בשנות ה-90, כאילו ככה, כשהיינו בלהקות הצבאיות, שרנו עם ריש. זה נשמע לי נורא נורא מצחיק פתאום, אבל ככה שרו אז, ואני לא זכרתי את זה, אני באמת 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 לא זכרתי את זה. כן ידעתי להגיד לך, ששלחת אליו, שאלת אם זה אני או אילן ליבוביץ', שזה אני,
את זה אני עדיין מזהה את הקול שלי, אבל אין לי ממש זיכרון, יש לי המון זיכרונות מההקלטות עם שפרירה. אני יכול להגיד שביום שהשתחררתי מהצבא, אמא שלי באה אליי אחרי הצהריים, ואמרה לי ששפרירה זכאי מחפשת אותי, וחשבתי שהיא צוחקת עליי, כי לדעתי כל אחד רצה לקבל טלפון משפרירה, ולעבוד איתה, והעבודה הראשונה שעשיתי לה, שעשיתי עם שפרירה, זה היה בעצם קולות רקע לאליסה בארץ הפלאות. בדיוק עכשיו דיברנו על זה, כי דיברנו על סטנדרטים של ג'אז מהרילבוק, אחרי שלימור שרה מדהים את, את השיר האחרון, ואיתמר פה אמר שגם אליס אין וונדרלנד יש ברילבוק. כן, כן, בדיוק. אז, ואז הזכרתי שבאמת זאת העבודה הראשונה שעשיתי עם שפרירה, בעצם הכניסה אותי לעולם הקסום הזה. איך אומרים, כולם היו בניה של האישה הזאת, בתחום הדיבור בתקופה היא. ספיידרמן, מדליק מהיר וחזק, מה יש לך, זה גם זיו סידי ואבנר חודורוב, מילים ולחן, יש לך איזה זיכרון מ... אגב, זה פתיח שלא היה, הפתיח בגרסה העברית לא שודר במקור בגרסה האמריקאית, זה פתיח מיוחד שהוסיפו לסדרה בגרסה העברית. כן, אני חושב שכל הסדרות שנעשו בזאונד בשנים האלה, הם קיבלו פתיחים מקוריים שזיו ואבנר עשו, את רובם זיו ואבנר עשו. נכון, חלק כתבו עוד אנשים, אני גם כתבתי קצת, ויסמין גמליאל כתבה. כן, יסמין הייתה במאית. שמקר, כן, כן. אבל בגדול כאילו זה היה, כשהיינו שם באולפנים, היו לדעתי שניים או שלושה אולפנים, בהתחלה ברחוב העבודה, אחר כך בנחמני, ופחות או יותר כל מי שהסתובב באולפן, שר את השירים, היינו כאלה זמינים כאלה, עברנו בין ה... ואז לדעתי אבנר אמר לי, בוא תיכנס, תגיד את המשפטים האלה, וזה היה במין קצב כזה, זה לא היה איזה משהו שעבדנו עליו יותר מדי, או שאני יכול להגיד לך שאתה יודע, שהייתה לי איזה הכנה מיוחדת. נכנסתי, הקלטתי, פחות או יותר דיברתי את הדבר הזה, ואני מופתע שזה, אתה יודע, שעוד זוכרים את זה, ושיש לזה איזשהו אימפקט. ברור, מה זה, ספיידרמן כאילו ראשון, יש את הסדרה יותר ראשונה שאני הייתי כתב בזרח התיכון, אבל זה היה הסדרה אז בשנות ה... וואלה, אז אני, זה מה שלמדתי מליאור ואיתמר היום, אבל ממש לא ידעתי. טל מוסר ידיבה את ספיידרמן, זה... נכון, נכון. טוב, אז ספיידרמן מדליק מהיר וחזק. אחלה. כן. אנחנו שרים את זה קצת שונה, כאילו, דרך אגב, הם, כאילו, אני אעשה איזה סיפור קצר, כאילו, אני פגשתי את שני החבר'ה המדהימים האלה בפודקאסט שלהם, שנקרא דיבוב צפוף, ופשוט התאהבתי בהם, ומאז אני לא עוזב אותם, הם איתי כל הזמן, הם עברו לגור איתי, וזהו, ואני מקווה שהביצועים האלה שאנחנו עושים עכשיו, שהם קצת שונים מהמקור, הם גם ימצאו חן ביניכם. יאללה. מדליק מהיר וחזק מדליק הוא קול, הוא ענק, הוא קול מדליק מהיר וחזק חזק ספיידי מטפס על קירות, יורה רשתות מגיע תמיד בזמן גיבור אמיתי, חבר אמיתי שלי ושל כולם שלי ושל כולם מדליק מהיר וחזק מהיר ספיידי ספיידי מדליק מהיר וחזק חזק ספיידי קצר וקולע כן שיר קצר וקולע מהיר וחזק וחזק באמת אחר בעיקר הקולות הדקים של יורי שמיע לנו כן גם איתמר שר פה קיווינו שיהיה לנו עוד מיקרופון לא הסתדר כן אז אותו לא שמענו כל כך אבל בסדר הגיטרה שמענו תודה רבה טוב, תקשיב, דנזר הדינוזאור האחרון, שוב אנחנו מתחברים לשפרירה, מילים שלה, זה אחד הפתיחים, אני חושב, הכי רוקיסטים, הכי מעוררים שיש, הוא טען, קיד וידאו מתחרה בו אולי, אבל בוודאי לא באורך שלו, לא יודע, יש זיכרון מדנזר? זאת אומרת, איך הגיעו אליך דווקא? למה בחרו אותך? כי יש לך איזה דימוי רוקיסטי כזה, זאת אומרת, למה שפרירה בחרה אותך לדנזר?
אני לא באמת יודע להגיד לך, אני לא חושב שעברתי איזשהו אודישן או משהו כזה. הכירה אותך מהסרטים שעבדת איתן, נניח. כן, אני חושב שכן, כאילו גם בשנים האלה שרתי מאוד מאוד גבוה, עכשיו אנחנו מבצעים את זה בסולם יותר נמוך, כי זה היה ממש גבוה, אבל שרתי אז בסולמות כאלה, גם ביוסף אחר כך והכל, ויכול להיות שבגלל זה, בגלל שפשוט הגעתי טונלית למקומות ה... וזה היה מין רוק אנד רול כזה, זה... אולי ככה תפסו אותי, אבל מעבר לזה אני לא יכול להגיד לך שהיא בחרה בי מסיבה מסוימת. אני מניח שהתאמתי לה... הייתי מין טייפקאסט ווקלי שככה זה גם היה במקור, כאילו, פחות או יותר. כן. זהו. טוב, אז בן ורדינוזר האחרון. רגע, אני רק רוצה למצוא את המילים, גם לא רואה טוב, גם זה... זה? לא. זה כבר, זה האחרון? כן? נכון, מעולה. אוקיי, אז זה אני שם פה. סבבה. אוקיי. כן. דנבר הדינוזאור האחרון הוא חבר וזה אומר המון דנבר הדינוזאור האחרון בא אלינו מעולם קדמון אחת, שתיים, שלוש ודנבר הדינוזאור האחרון הוא חבר וזה אומר המון דנבר הדינוזאור האחרון בא אלינו מעולם קדמון ממעמקי הג'ונגל מעשרות מיליון שנים פתאום הופיע לו אצלנו וחוזר לחיים דנבר הדינוזאור שהתעורר הוא חבר ועוד הרבה יותר דנבר הוא לנו מתאר את החיים בעולם אחר בכל אשר לפני המבטים בו ננעצים אך לנו זה לא משנה אנחנו מרוצים מאז הפרה-היסטוריה תקופת הרוק'נ'רול עוד לא היה דבר כזה שבגללו שווה הכל הדינוזאור האחרון הוא חבר וזה אומר המון דנבר הדינוזאור האחרון בא אלינו מעולם קדמון מזל ששני החבר'ה אלה נמצאים פה תודה רבה, איזו גיליקה יפה פתחתי ללימור וגיורק, שתרגישו קצת קהל. ושי, את פנים אוהבת בשניים האלה, אני מצטערת. כן, גם לימור הייתה עצמנו בפרק, וגם אנחנו... גם גיורק, נכון. הנה, אז תכף הוא יספר את החיבור פה. טוב, הגענו לשיר האחרון, אבל לפני השיר האחרון, אני רוצה להגיד תודה רבה, לכל הזמרים ששארו פה, שעוד נגיד לכם וכל הזה יצעקו תודה, תודה רבה גם לגיא וזנה על העריכת וידאו, וכל הזמן שהוא מקדיש לכל הדברים היפים האלה שאתם רואים, כל התוצרים המקסימים האלו, תודה רבה לרפאל אדיר על הגרפיקה שראיתם במפגש הזה, ובעוד מפגשים, תודה רבה לגורדון שמנהל פה את הצ'אט ואת השיחוח ביד רמה. המפגש הבא, עוד כשלושה שבועות, ב-י"ז באלול, 25 באוגוסט, אני כמובן אפרסם וכולי, הנושא הוא נבלים ונבלות בסרטי דיסני, זה בעצם אומר הרעים של דיסני, יש שם את גסטון מהיפה והחיה, אמוס מהשועל והכלבלב, קפטן הוק מפיטר פן, מליפיסנט מהיפיפייה והנרדמת, איזמה מהקיסר הראש, הנפל על הראש, וליידי טרמין מסינדרלה, שזה בעצם אומר איגל שדה, שמולי קטנה, רוברט הניג ויעל עמית, חגיגה, זה אנשים מאוד מאוד מוכשרים, ויהיה ממש כיף לשמוע על הנבלים והנבלות של דיסני, זה המפגש הבא, כאמור נפרסם, יש קבוצה שקטה, אפשר להצטרף לוואטסאפ או לטלגרם, וקדימה, השיר האחרון של כוכב המטמון, תגיד, שי, אתה ידעת שהשיר הזה יהיה כל כך להיט?
הוא תפס מאוד מאוד חזק. זאת אומרת, הסרט לא כל כך תפס, אבל השיר תפס. אז אני אספר לך סוד, שאני מאוד רציתי לדובב את ה, לדובב את הדמות. כאילו, קצת התאכזבתי שקיבלתי את השיר ולא את ה, ולא את התפקיד. אבל אני שמח שבסופו של דבר שרתי את השיר מקסים, שיר מהמם. לא זכרתי את כולו, יכול להיות שגם עכשיו אני אתאה קצת, הם פה עוזרים לי ומזכירים לי, כי באמת לא עשיתי את זה המון זמן. אבל השיר מדהים, כאילו כשקיבלתי אותו, כששמעתי אותו, אז הבנתי ששיחקתי אותה, שזה שיחוק. אני חושב אגב שהמילים הם דווקא בגיל צעיר, הן מאוד מדברות לצעירים, לא רק, יש שם המון תקווה, מישהו שלא מושא את עצמו, ותבינו אותי, וגם לי יש איזה, וזה משהו שמאפיין, אני חושב שזה... בן אדם שמחכה מה שנקרא להתגלות, כאילו, שיגלו אותו. כן, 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 יש שם באמת שיר שמלווה בכל מיני תקופות חיים. טוב, אז השיר האחרון ומרגש, וקדימה. הבמה שלכם, מילים, שפיר הזקן, אני עוד כאן, כוכב המטמון, מילים שפיר הזקן. מי אנוכי איש לא ידע, אין תשובה לשאלה, אין דבר שיפתור את הסוד. לכל שתאמרו לי משום מה, לא אקשיב, לא אשמע, בקולכם אף פעם אני לא אהיה כמוכם. אותי הם חושבים לי סתם תינוק, איזו שטות זו, רק טעות, לא תוכלו לזרוק אותי אל הים. ואיך תלמדו את הנסתר, מה אסור, מה מותר, לא תבינו, אני שונה. מתי כבר חוש שיש לי זכות להיות כן רק אני, אז ארגיש טוב, ארגיש שייכות. כולם מצפים בי לשינוי, למה הם לא משתנים? ושנים אני עוד כאן. את לבדך אותי תראי, את תוכי ואת פשרי, מי אני? אינני פוחד, רק לך אגלה את מה שבי, את האיש שבלבבי, לא יוכלו לי כל עוד יהיה אמיתי. לא יאמרו לי מי אני, מה קורה בתוך ליבי, לעולם לא ידעו מה חולף לו בתוך דמיוני. לא ידעו את נבחי נשמתי ומוחי ותוכי. מתי כבר אחוש שיש לי זכות להיות כן רק אני, אז ארגיש טוב, ארגיש שייכות. כולם מצפים בי לשינוי, למה הם לא משתנים? כבר שנים אני עוד כאן, שונה אבל עוד כאן, אני עוד כאן, אני עוד כאן.
אחלה שי, אחלה. תודה. וואו. קצת טעויות, אבל בסך הכל. תודה רבה לשי כמובן. תודה לכם.